כן, כן, השאלה הקרובים הגיעו? לא, אני אגיד לך למה, כי טוב באב השבוע. נו. זה ספירה של שנה לעורלה. אז כאילו כל מה ששותה לפני טוב באב, הוא נספר כבר בין שנה כאילו. אבל זה לא פשוט לפי היום שאתה שותל? לא. איזה קטע? וקיצר, אם לא נספיק עד יום שלישי לשתול הכל, אז הוא כאילו מפספס שנה. וואו. וזה יש לנו פה לחץ. לחץ, לחץ, סתם. רני. נחת, נחת, נחת. אני יונתן כהן, בן 17 וחצי, והיום אני מצטרף לארגון השומר החדש. השומר החדש שומרים על אדמות חקלאיות בלילה, וביום הם עובדים בחקלאות. אנחנו שותלים פה לטפטפת שלישית. השעה 1:30 בלילה, אנחנו נמצאים פה באזור סריגים, אז יאללה, בוא נתחיל. אז מה זה בעצם השומר החדש? היוש. השומר החדש זה ארגון שהמטרה שלו, הייעוד שלו, זה לשמור על אדמות מדינה בלימוד ומעשה. מה נשמע? תכירו, זה יוני. היי. אנחנו עוזרים לחקלאים בשמירות, על השדות, על הדרים, ובעבודה חקלאית, כמו שאנחנו עושים פה. חשוב לי להדגיש שאנחנו ב-10:55, כמו שקבענו, בשביל, בסדר? זזים. אנחנו לא מתעכבים. טיל? סטיל. הקבוצה של המתנדבים שכאן, אנחנו נמצאים בתוך חלק משבוע שלם של עבודה חקלאית, שאנחנו ישנים ביחד. בנות, תקשיבו, עוד 5 דקות, אנחנו סוגרים את עמדת תה, אז יאללה, להזדרז. הם מבשלים ביחד את הארוחות, קמים לעבוד, נוסעים לחקלאים שצריכים עזרה. קוד הדור בפה שלכם, נשאר, בסדר? סבבה. זה קצת כבד. באמת קצת כבד. ואחר הצהריים שוב, הולכים לעזור לחקלאי, מכינים ארוחת ערב אחר כך, וכך השבוע. אנחנו נמלא הצהרות בריאות. אני אגיד לכם איך זה נראה. אתמול הגענו, השדה היה הרי. השתילים הם סופר עדינים, החקלאי סופר במתח מזה, זו פעם ראשונה גם שהוא שותל קרב, וזו פעם ראשונה שהוא עובד עם השומר. איך קוראים לו? בועז. שמת לב שיש מלא בועז, מלא קלעים. לא, אני לא כזה מכיר חקלאים. כמו בועז מבועז ברום. המואביה. סבבה? בשביל מה המוטות האלה? המוטות האלה זה בשביל לקפוא, כדי שידעו כזה איפה לשים את כל השירים, כדי שגם השירים יעמדו על זה. הבנתי. הגענו בזמן, אוקיי, אנחנו לא עושים את זה. יש לנו 3,000 שתילים לשתול, לפחות, עד ארוחת בוקר. יאללה, בועז, אנחנו שלך. מרים את הצינור, 2 אצבעות, או נתקלתי באיזה אבן. באיזה מקרה להזיז את העמוד, נדב? שאני מטפטפת רחוקה מה... אני לא מצליח. יש להם שורשים נוכלים. השעה עכשיו 6:50, וואלה, קרחנות. ואנחנו שותלים כרם חדש. היין שאתם שותים במיץ ענבים בקידוש בשבת זה היין הזה, אז הילדים שלי כנראה ישתו מהמיץ ענבים הזה. רגע, נדב, רגע, לא, לא, כי זה קריטי, אתה לא נראה לי שותל בשלישי. זה כן, זה 3. 1, 2... תחס פה מפה. כן, 3. אתה ממש מפחיד אותי עכשיו. פה. אני אביה, אני בת 20, איזה פחד, ואני עושה שירות לאומי בשומר כבר 2. בועז, איך אנחנו ב... אני מרגיש קצת... זהו, אני צריכה... עייפות החומר, צריך לדחוף קצת את האנשים, יש לנו עוד בערך 40 דקות לשתילה. הרי בעצם לחקלאים יש עסק, כמו הרבה אנשים בעלי עסק פרטי, למה דווקא לעזור להם? למה להביא להם מתנדבים, כאילו, שישלמו לעובדים או משהו כזה? היום במדינת ישראל מאוד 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 קשה להשיג ידיים עובדות. ישראלים לא רוצים לעבוד בחקלאות. בסוף החקלאים הם שומרים על שטח. כל חקלאי הוא מקבל שטח עם חוזה מול המדינה, שהוא מקיים אמנם את העסק שלו על הקרקע, אבל זה אינטרס דו צדדי. המדינה צריכה את האנשים האלה שיהיו נוכחים בשטח. היום במדינה יש 85% מהשטח שטח פתוח, חלקו בסיסי צבא, חלקו חקלאות, והמטרה שלהם היא שיהיה תמיד מישהו בשטח, אם זה פקח, אם זה חקלאי, כי אם אין מישהו בשטח, אם אין עיניים בשטח, המדינה בסוף מאבדת את הריבונות שלה בשטח. אני מבינה בסוף שאם לא יהיה לי את החקלאי שישב בגולן או בערבה או בבקעת הירדן, אם לא יהיה לי את החקלאי הזה, אני לא אוכל לגור בשקט שלי ברמת גן. זה אחד הדברים שאנחנו צריכים להבין בתור חברה.
זכות, ענף. עשו משהו, אני לא יודעת. חבר'ה, שתלנו 3,400 שתילים. אז תהיו גאים. מה אומר בכללי? מה נשמע? נשמע שכל פעם שאני כזה מגיע ונוטע, זו תחושה שונה מסתם עבודה אחרת בחקלאות, אתה יודע? מה, בנטיעה? כן. כי? תחושה שהיא... זה לא עכשיו לבוא ולעשות איזו עבודה צדדית, להסב או לדלל. זה באמת לעשות את העבודה עצמה, זה להקים משהו מאפס, לראות משהו נבנה, אתה מבין? משהו שאתה עשית. תכלס, אפשר לעבור פה עם הרכבת, להגיד וואלה, הכרם הזה אני שתלתי. בדיוק. ממש מגניב.